איש מזדקן, עם עבר מזדקן, בפאניקה. ומה תמצא בחוץ? אני כבר מחכה לך. מה זה משנה עכשיו? הרי אני לא יכולה להחזיק אותך בכוח. לא נשארו לי יותר קטנים. כמה זמן אפשר לחמם לגבר את אותו מרק עם קריאות? זה לא שאני אוהבת אותך יותר מדי. תגיד, אבל מה אני אעשה בלעדיך? זה השכנים, איך אני אעשה את הבושה? איך אני אראה את הפנים שלי ברחוב? אני אתאבד! אז תצחק, אני אומרת לך שאני אתאבד. תשמעי, למה שאני אתאבד? תתאבד אתה. אני אעשה לך סצנה שישמעו כל השכנים, שתשמע כל העיר. לא אכפת לי. בעלי עוזב אותי, אני נשארת לבדי, חותכים לי את הידיים ואת הרגליים. אני אישה חולה וחלשה. שמי לביבה. גם אני הייתי צעירה, פעם היה כאן רעש של ילדים, היה בשביל מה לחיות. עכשיו אני הזדקנתי, אבל בתוך תוכי, אני לביבה. בתוך תוכי אני לביבה. אני בת 6. תקראו לראש העיר, אני לא רוצה ממנו דירה חדשה, אני רוצה שבעלי יישאר איתי. הוא שלי. 20 שנה שלי מושקעות בו. אני רוצה את ה-20 שנה שלי בחזרה. מגיע לך. נכון. איפה אמא ואבא? תקראו לאמא ואבא, אני בת 6. תראה, אני אכשולה קצת מבחוץ, אבל אני רק עשייה. ותפסיקו ללדת כל כך הרבה ילדות חדשות. הן גדלות, הן מקבלות שדיים, הן לוקחות ממני את השדיים שלי, את האור שלי, והן משתמשות בהן בלי לשלם לי. העולם היה פעם שלי. השמש הייתה פעם שלי. אני הייתי עגונה. אני הופיעה על כל במה, אני הופיעה בפני עצרת האו"ם, אני הייתי עגונה. את יודעת מה היא למה? העולם יישא את דמי על מצפונו. גם אתה זמיר. דמי על מצפונו של העולם הנאור. תודה רבה. וואו. כל הכבוד.